איזה דאבל אדום, אני לפני יומיים התחתנתי לאירוסין ביקשתי גביע, אחרי החופה ביקשתי אליפות, דאבל, לפני יומיים, תודה לכולם. יש לי כרטיס אחרון לשער 10-11 של מכבי, מי רוצה? קופץ צהוב, מי שלא קופץ צהוב, ומי שלא קופץ אני חושב שהיום הכדורגל ניצח, זכינו לראות כמו שצריך, בשביל זה אנחנו שווים כסף. מגיע לנו, כל השונאים של הפועל, זה התשובה בשבילכם, הבאנו דאבל 2010. אנחנו בוכים כל הזמן. למה? כואב לנו הלב על מכבי, חיפה, בית"ר ירושלים, הם בוכים מסכנים. למה היום אתם מתעסקים בהם? מה זה, בשמחה, מה? במיוחד היום. מכבי שלום, מכבי שלום, איך זה לראות דאבל אדום. היום ניתנה הזדמנות להפועל תל אביב לייצג את המדינה בכבוד ולהראות מה זה קבוצה ישראלית בליגת האלופות. הולכים לצ'מפיונס ליג? בעזרת השם ובעזרת הבכיינות במרכאות של הפועל תל אביב. היום נפל דבר בספורט, סוף סוף קבוצה שלא קשורה ועוד שונאת אותנו נלחמת, זה אבסורד, זה אנשים פה לא קולטים את זה. זיקוקים ירוקים בבלומפילד. שמפניה יקירן! שמפניה! יושב שער 5, שער גומר על המתוקים, אבל הכי חשוב שלי, צהוב עולה בעין!